כנס ה-11 הוא משמח במיוחד. למה הוא משמח במיוחד? כיוון שבעצם אנחנו מקיימים ישיבות אצלנו באגף לתרבות יהודית כהכנה לכנסים, לסיכום. והישיבה שהייתה לפני כמה על כנס הרמב״ם שהיה ושיהיה בעצם נסגרה בהחלטה שהשנה אין כנס הרמב״ם. זו הייתה החלטה. ולמה? לא בגלל שהכנסים היו טובים, לא בגלל שאתם הקהל לא הייתם טובים, אלא בגלל שיש... היו שתי בעיות. הבעיה הראשונה היא בעיית המלון בטבריה, שבו עשו את כל הכנסים מתחילת הכנס לפני 11 שנים, שהמלון הודיעו ברגע האחרון, אפילו לא בעלת המלון, המנהלת, אלא הממונים עליה, הודיעו שהם יוצאים לשיפוצים ויהיה לנו מקסימום 80 חדרים. וגם שיפוצים על הראש. אז נעשה חיפוש מסוים למלונות אחרים, וכשזה לא היה יפה, אז הייתה החלטה שהשנה לא יהיה כנס. צער רב, וככה כולנו. בסוף, יוגב ובית מורשת הרמב"ם בטבריה, במדרשה כאן בחצור, שיוגב עובד שלהם, מסור ונדרץ, בעצם עשו עבודה מאוד מאוד מיוחדת וחיפשו עוד כמה אופציות, הגיעו לאופציה הזאת. אמנם קצת נעקמים את האף כשאנחנו צריכים ללכת את הסיבוב הזה, זה נכון, אבל זה מה שהיה. אנחנו לא נעים להגיד שנשמח שיהיה גשם, שאז אנחנו נרתף כולנו, אבל אנחנו תמיד שמחים שיש גשם, וזה גם שמחה שיש שנה כל כך גשומה ומלאה כאן בצפון. ברוך השם, תודה להם. אגב, מי שמגיע לפה בסיבוב הזה בחוץ, אז אפשר לחסוך קצת מהסיבוב בזה שיורדים מקומה 4, לא נמצא מקומה 4. ואנחנו כאן, זה נקרא קומה 3. כשיורדים קומה אחת, או במעלית, שהיא גם מעלית שבת, או במדרגות, בתוך המלון, יוצאים קצת יותר קרוב לכאן. או שלא יודעים גדול, אבל אם יהיה גשם, או מי שהרוח מפריעה לו יותר מדי, אז אפשר לחסוך קצת מהדרך, יורדים מקומה 4 לקומה 3, ויוצאים קצת יותר קרוב. טוב, אז עכשיו אני פותח. ברוכים הבאים לכולם עוד פעם, עכשיו זה היה רק הגדרה של ההקדמה. ברוכים הבאים לכולם, שמחים מאוד מאוד לפתוח את הכנס הזה, אמרתי שזו שמחה מיוחדת, גם בגלל המספר שלו וגם בגלל ההקדמה שהייתה לנו, הבעייתית קצת, ואני רוצה לברך את כל מי שעמלו על הכנת הכנס הזה. אני בטח אשכח מישהו, אז יוגב, תזכור. מי שכח? אז קודם כל, בראש ובראשונה, מרכז מורשת הרמב״ם, שהם בעצם מובילים את הכנס הזה, ולא רק את הכנס הזה, יש להם מרכז בטבריה, למי שהיה כאן בכל הכנסים הקודמים, או בכלל, מכיר את המקום בטבריה, ויש שם פעילות ענפה, יש להם מדרשה כאן קרוב, כאן בחצור, סיפרתי את השיגר, מנהלה, וכל הדבר הזה מוביל הרב פוגל, שאנחנו מודים לו מאוד מאוד על העזרה והשותפות שלנו בכל הפרויקטים, וכמובן יוגב שכבר אמרתי את שמו, ויחד עימם על החלק של התוכן, יושב ראש, קוראים לזה יושב ראש הכנס מבחינת התוכן, הוא לא אחר מאשר כולכם מכירים אותו, הרב אליהו אביעד, הרב דוקטור אליהו אביעד. מורנו ורבנו, בהרבה דברים, בוודאי בנושא הרמב״ם, עוד אנשים שעשו, לא אחד ולא שניים, אבל עוד אחת אני חייב לומר, זה אילנה, שהיא עובדת באגף שלנו ומובילה את הכל למקומות חבל על הזמן, גם מבחינת התכנים וגם מבחינת המופעים שאנחנו רואים ונראה בערב. אז זה אלה בצוות המקוצב שאנחנו מוכירים להם טובה על הכנס היפה הזה. אני רוצה לפתוח בפרשת שבוע משהו קטן קטן בפרשת שבוע שיכניס אותנו לתוך הכנס. יש אמרה
שיש כאלה שקצת מפקפקים בה מבחינת העוצמה של הרמב״ם, ממשה עד משה לא קם כמשה. מה הבעיה באמרה הזאת? יש באמרה הזאת איזשהו יוהרה מסוימת. משה רבינו והרמב״ם הפרש של אלפי שנים, וכמה שהרמב״ם היה גדול, להשוות אותו למשה זה איזשהו קצת נשמע בעייתי. על זה אני רוצה לדבר שתיים, שלוש דקות שנתנו לי פה, נתנו לי יותר. והוא, שזה פרשת שבוע שלנו, בפרשת שבוע שלנו נולד המנהיג הזה שנקרא משה, ואנחנו מגלים אותו בעצם בענוותנותו המוגזמת, היינו אומרים. אני נזהר בלשוני, משה רבינו, אבל אני מדבר ככה בלשון מופשי. משה רבינו כביכול ענב בצורה מוגזמת, הקדוש ברוך הוא נותן לו את המשימה, והוא מסרב. ומשה רבינו, אחרי שהוא נהיה מנהיג, אחרי שהוא קיבל את התפקיד הזה, אמנם הוא לא רצה ולא חשב שהוא מתאים לזה, אבל אחרי שהוא קיבל את התפקיד, הוא מנהיג בעוז. אנחנו יודעים שמשה רבינו אולי קצת פחות נראה מנהיג מהמנהיגים האחרים, פחות קריזמה, פחות דברים שאנחנו מכירים במנהיגים, אבל היה מנהיג ענק ביכולת שלו להוביל את העם הקשה הזה עם כל המכשולים וכל הבעיות שבדרך. זה היה משה רבינו. הרמב״ם, וזו נקודה שאני התגלגלתי לאחרונה, יש לו הקדמות בשני ספרים עיקריים שכולנו מכירים אותם היטב. האחד זה ההקדמה לפירוש המשנה, והשני, ההקדמה השנייה, זה ההקדמה ליד החזקה. וראיתי שחוקרים, לא למדתי את זה בדיוק, אבל ראיתי שיש הרבה מחקרים שעושים השוואה בין ההקדמה הזו להקדמה השנייה. אני רוצה להגיד בנקודה אחת בהבדל של משתי הגרות, וזו הנקודה של הענווה. הרמב״ם בהקדמה לפירוש המשנה נראה יותר מדי ענו. הוא משה רבינו. הוא אומר, אני לא אקריא לכם את השם, אני רוצה להגיד את ההקדמה השנייה. הוא רק עשה, הוא רק חיבר, הוא רק אסף. רואים איזושהי ענווה שכאילו לא עשה יותר מדי. למרות שהוא עבד על זה של 10 שנים. זה בהקדמה לפירוש המשנה. אבל לעומת זאת, בהקדמה ליד החזקה, שם הרמב״ם נותן איזשהו עוז וכוח לעצמו, שכאילו אפילו לא רק התהפך הבן אדם, אלא אפילו יותר מדי. וזאת משום שהרמב״ם ראה את האסון הגדול שיש בעם ישראל, שבעצם מורכב משתי סיבות של אחד. הסיבה הראשונה היא קושי הגלות. עם ישראל מפוזר, עם ישראל יש לו צרות אדירות, ויחד עם זה, הבעיה השנייה, שהיא כמובן פועל יוצא של הבעיה הראשונה, היא עזיבת התורה. אנשים לא יודעים המון המון עלי הרצות. שתי הסיבות האלה יחד מביאות את הרמב״ם למסקנה שהתורה עומדת בסכנה. אם הוא לא ייקח אחריות ויעשה צעד, והרמב״ם מגלה בסיטואציה הזאת, שהוא בעצם הדמות שיכולה להציל את העולם. מנהיג שיודע, עם הענווה שהייתה לו, אמרתי, ראו את הענווה הזאת בהקדמה לפירוש המשנה, שעליו מוטלת המשימה להציל את העולם. ממש ככה. ובואו תראו את הלשון שלו, של הרמב״ם. אז בהתחלה הוא אומר ארוך, אני אקריא רק שתי שורות מהקטע הראשון, ובזמן הזה תחפו הצרות היתרות, דחקה השנה את כולן, עבדה חוכמת חכמנו, אתם רואים את שני הדברים, הצעות ועבדות התורה, חלילה. לפיכך, אותם הפירושים והלכות והתשובות שכתבו עוד יומי וראו שאין דברים מבוארים, נתקשו בימינו, תראו את הלשון, ואין מבין עניינם כראוי. אין אנשים, אני נשארתי לבד כמעט. אלא מעט מאוד במספר. ואין שכלומר התלמוד עצמו, הבבלי, הירושלמי, ספרא, ספרי, תוספתא, שהם צריכים דעת רחבה ונפש חכמה, וזמן ארוך. ואחר כך, רק אחר כך, אם אדם מרים לדרך הנכונה, וכולי וכולי וכולי, אני לא מעריך, אני מקצר אותו, ואז אני אקרא לכם קטע שאני חושב שהוא יותר ידוע בהגדרה של הלכה, ואז הוא אומר, אחרי שהוא אומר את זה, ובעצם מציב לנו מצב שאנחנו מבינים שהצרה היא צרה גדולה, ועליו מוטל את המשימה להציל את העולם. אומר הרמב״ם, ומפני זה ניערתי חוצני. אני משה בן מימון, חוזר על זה כמה פעמים, אני משה, וגם על זה חוקרים, אני משה, כן, אני קהלת, אני, עצם יש פה איזה
איזה לקיחת מעמסה על עצמו, שאני אביא את הגאולה, אני אביא את הישועה לעם ישראל, וטוב שכך, כן, שלקחת אחריות. ובינותי בכל אלו הספרים, וראיתי לחבר דברים מתבררים כל אלו החיצוני בעניין האסור והמותר, תמיד בתאור משאר דין התורה. כולם בלשון ברורה, הוא מוכר את עצמו כדי שנדע שהוא עשה את המשימה הקדושה. אני מדלג. זה אומר בכור וזה אומר בכור, דברים ברורים, קרובים ונכונים, על פי המשפט אשר יתבהר בכל אלו החיבורים, הנמצאים ללמוד משה רבינו עד עכשיו. עד שיהיו כל הדינים יהיו גלויים לקטנים ולגדולים בגין כל מצווה ומצווה ובגין כל הדברים שיהיו חמים ללא שום דבר כדי שלא יהיה אדם צריך לשום חיבור אחר בעולם לפי אמרו בנה, אתה מוחק את כל ה... זהו ומתוך פחד והבנה שהתורה בסכנה אני הולך לחבר חיבור שזה יהיה התורה שבעל פה משה רבינו חתם את התורה שבכתב עבר ממנו כמה, לא עושה חשבון שנייה, 1500-2000, עד רבי, ועוד 1000+ שנים עד הרמב"ם, ואני חותם תורה של בעל פה חדשה, כדי שהתורה לא תורה. מדהים, הוא ממשיך ומעריך דברים מדהימים. בקיצור, מנהיג ענק שהיה לנו, שהוא הרמב"ם, שידע לתפוס עוז, וחלילה מה היה קורה אם הוא לא היה, אני אומר לכולנו, אדם צריך לדעת שיש לו תפקיד ומשימה, והתפקיד שמותר לה לקחת ולא לפחד, בכל הכוח. אז זה היה הרמב״ם שכולנו, כולנו, כל כך מודים לו ומודים לריבונו של עולם שנתן לנו אותו, שהשאיר לנו את התורה שבעל פה הזו של הרמב״ם, אנחנו זוכים לתמוד בעזרת השם שיהיה כנס מבורך, אמן. שנהנה כולנו, אמן. ולהצליח להישר כוח לכל העושים במלאכה, כמו שאמרנו, אמן.